מתן, למה? למה אתה אף פעם לא יכול לשמוע בקולי? לא, אני ידעתי שהטיול הזה לא בשבילנו. אמרתי לו, בוא ניסע ליוון. אז הוא אומר לי, זה קרוב מדי. אמרתי, בסדר, בסדר, אז ניסע לארצות הברית. אז הוא אומר לי שזה יקר מדי. אמרתי, אוקיי, אז ניסע לאיטליה. אז הוא אומר לי שהם אנטישמים. אז אמרתי, אוקיי, אז ניסע לרומניה. אז הוא אומר לי, זה מסוכן מדי. אז אמרתי, אז בוא ניסע למצרים. אז הוא אומר לי, שזה קרוב מדי. אני מקווה שעכשיו אתה מרוצה. עשה לי טובה. אל תשים הרבה מלח, יש לי לחץ דם גבוה. אגי, אתה ראית עכשיו בג'ונגל? הם יאכלו אותם. לא, אין לך מה לדאוג. מה זה לי מה לדאוג? זה שני חבר'ה מהתוכנית. אני מכיר את הקניבלים האלה, הם צמחונית. זה לא ידעתי. מה זה? מכתב. ומי זה? היא צופה שלנו. כן, זה שלנו, מה הוא כותב? לא חשוב. מה זה לא חשוב? אתה מסתיר ממני דברים, אגי? לא חשוב ממנו, אבל בוא נמשיך בתוכנית. זה אני נעלב, אם אתה לא אומר זה אני נעלב. אם אני אראה לך את המכתב הזה, אתה תעלב יותר. ברצינות, מה זה עליי? עמנואל, עזוב, בוא נמשיך. בחייך אתה במה? אגי, באמת, הנה. שלום לכם, התוכנית שלכם נחמדה. נחמדה אומרים התוכנית שלנו. חוץ מבעיה אחת, וזה עמנואל. הוא פשוט מדבר יותר מדי. ואפשר שידבר פחות, זה יעזור לתוכנית. מדרי מי? עמנואל. אני מדבר יותר מדי. מלצר, קצת מים לעמנואל. בסדר, אני אביא לעצמי מים עכשיו במצב כזה? אני מדבר יותר מדי, חבר'ה, אני מדבר יותר מדי. עמנואל, אז... לא, תגידו את האמת. אני מדבר יותר מדי. בחייכם, חוצפת, אני אראה לך מה זה. אני מדבר יותר מדי. אתם יודעים שבארגנטינה קראו לי אל קנואבלה. זה השתקן, שלא מוציא מילים מהפה. אתה יודע שעד גיל 8. אני לקחו אותי אצל כל הרופאים בארגנטינה ובואנוס איירס, חשבו אני אילם. כן, באמת. אתה יודע, בחתונה שלי, אני 8 שעות הייתי מתחת לחופה. למה הרבי אמר, אתה לוקח את האישה הזאת? לא עניתי לו. כן, אני מדבר יותר מדי. עכשיו אתה תדע לך, אגי, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. מהרגע, אני מילה לא תשמע, לא מילה. אנחנו יכולים להתחיל בתוכנית. משפט לא תשמע ממני, אני כמו מומיה. אתה תדע לך, איזה שווה אצלי אפילו נח. יותר אתה לא תשמע, אגי אחד. גם אני מדבר יותר מדי. תגיד לי, אפשר להתחיל בתוכנית? בבקשה, תתחיל, אני מדבר, אני מפריע לך, מילה אתה לא תשמע. הנה, אין סילנציו. עמנואל. אני לא מדבר יותר, כן, אני לא בהפצצת חצות הערב, פניני קולנוע. הבמאי של המערבון הקלאסי בצהרי יום רצה ליצור סרט ריאליסטי ואמין. משום כך הורה לשחקני המערבון להכניס לאקדוחים כדורים חיים. לאחר כמה חזרות התברר לבמאי שיש לו בעיה, נגמרו לו השחקנים. לכן הוא צילם את זה עם שני סטטיסטים, גרי מאירוביץ' וג'ון לזרוביץ', שאחר כך עזבו את הקולנוע ופתחו פיצריה בברוקלין. לחדרו של המפיק ואמרה לו ששני אנשים מחפשים אותו. אמר לה המפיק, תני להם שני כיסאות ושיחכו. השיבה הפקידה, נתתי להם שני כיסאות, אבל יש להם צו עיקול על כל הרהיטים. והנה צחוק הגורל, חלף עם הרוח הוא הסרט הרווחי בהיסטוריה, ויש עכשיו כוונה לצלם חלף עם הרוח 2, עם יהודה ברקן בתפקיד הראשי. פרד באטלר, מעולם לא פגשתי בגבר שהתנהג אליי בצורה גברית כל כך. למען האמת, סקארלט, אני לא שם עלייך דם, אבל הבמה הבטיח לי שאם אני אסחוב אותך על הידיים, זה יהיה קטע קלאסי בקולנוע. מחר יהיה יום חדש. מחר אני אהיה בבית חולים עם קילה. מחר. זה אתם, השטויות האלה. הז'אנר הקולנועי של איגבר ברגמן בסרטו תמונות מחיי נישואין הוא הז'אנר הנאו-ריאליסטי שבולט מאוחר יותר אצל הבמאים קלוד ללוש ופייר לבחוש. שנים רבות התלבטו מבקרי הקולנוע עם שתיקתה של הגיבורה בסרט היא שתיקה מתוך השלמה או שתיקה זוהמת. בדיעבד התברר ששתיקת הגיבורה הייתה כורח המציאות עקב היותה מגמגמת. חסקל? יו? Haskel, de groepen. Jo, bracha. Haskel,
די פארשטאנט דע פונדן דע פילמע פון אינגמאר בירגמן? נאי, ברכה, איך פינדן דע סטארן. חסקל, פון מיר אינגמאר בירגמן, חאלס. איז קומן האבן סוף שבוע, ברכה. נאי, חסקל, איך וויל דע סטארן דע מצאשע. נאי, האבן מצאוורוך. מצאוורוך, חסקל, איז דן דע חארט. איך וויל דע מסאשע. נאי, ברכה, מצאוורוך. איז דע מצאוורוך, חארט, איז דע מצאשע. איך תפרידן דע ברוקס. איך תפרידן דע צ'ילבא. יא? יא. אך. שופט הכדורגל, יצחק בן יצחק, שופט הכדורגל הבינלאומי, נבחר על ידי שני עיתונים, ידיעות. לא ברעש, אל תרגיזו את אבא. לא, אמרתי, אמרתי, אל תרגיזו את אבא, אבא בדיאטה. מה מגיע לי הערב? הערב מגיע לך פרי או ירק אחד. לא! את זה... תעביר לנו. מה מגיע לי מחר? מחר? מחר מגיע לך? את זה. דג. דג. אתה לא יכול להידבק. אתה בדיאטה. אנחנו לא משופעים בדרך כלל באלופי עולם. כך שעד שיהיו לנו אלופים מתוצרת עצמית, אולי בעזרת העלייה, אנחנו שמחים על כל הישג. נחזור אל מוקד המשטרה של מוצ"ש. יותר מדי מתוק. הנה תקציר הפרקים הקודמים. לאחר שראש העיר שהיה במעצר מונע הורעל, מגיעה מזכירתו המסורה כדי להזכיר לו שעליו להשתתף בקבלת הפנים לכבוד השגריר מאיסטנבול. גברת שפרירה, שדיים טובים לך, צהריים טובים לך. בנים, תעירו אותו דחוף. חוקרי המשטרה מנסים כמובן להסתיר ממנה את הרצח המתועב, אבל אז, באופן בלתי צפוי לגמרי, קם ראש העיר לתחייה ומסתלק מטעם המעצר. מחלקת ההומור של מוצ"ש מגישה, הבולשת חורקת. שמע, צריך מהר לסלק אותו לפני שתבוא המזכירה הזאת עם השגריר מאיסטנבול. ואם הם יגלו שראש העיר מת, אוי ואבוי לנו. תפתח את הדלת. למה? תזוז עכשיו. מי זה סגר בכלל? אני לא יודע. אני יודע. זהו. למה אתה לא משמן? כמה פעמים אני אומר לך תשמן את זה? תיכנס עכשיו, תתפוס בראש, אני ברגליים. איש, גר אותו. מה שלי? איפה הוא? הלך. מה זה היה? הוא מת, איך הוא הלך? אולי הם לקחו אותו. מי? למה אתה מרטיב לי את האוזן? למה תפקד לי את המילים? שתרים אלינו. רוצים לחשוף אותנו. יבי, יבי. גמרנו את זה, יאללה. שוורצמן. דפק לי אותה, מה? עד שאיר את הקשר, כי אם נצטרך את הכובעים. תגיד, יש לך איזה בעיה עם העין? כן. מה זה? אני לא רואה עם זאת. עם זאת אתה לא רואה. תודה רשוי, תשמע עכשיו, תשמע. עוד מעט צריכה לבוא המזכירה עם ה... השדיים. השגריר! השגריר. בשביל למנוע תקרית דיפלומטית,
אחד מאיתנו צריך להיות ראש העיר, ואחד צריך להיות שוורצמן. טוב, אז אני אהיה שוורצמן, ואתה תהיה ראש העיר. לא, אתה תהיה ראש העיר, ואני שוורצמן. לא, אני אהיה ראש העיר, ואתה תהיה שוורצמן. ההפך, אני אהיה שוורצמן, ואתה תהיה ראש העיר. אתה תהיה שוורצמן, ואני אהיה ראש העיר. די! אני אהיה שוורצמן! אתה תהיה ראש העיר! מי יהיה עוזרי? לא יהיה עוזרי. אז איפה אני אהיה? אתה לא תהיה. אבל אז איך אני אהיה ראש העיר? אני אגיד לך פשוט, אתה תהיה עכשיו ראש העיר. תשכב יפה. אתה תהיה ראש העיר. אל תזוז. פרצמן. פרצמן. שטרצמן השגריר הגיע. כן, מיידלה. כבוד ראש העיר מחכה לשגריר. יצא לי חרוז. His Excellency, the Ambassador of Istanbul. Our Excellency, the Mayor. The Mayor of the City. Birinin lalaş düzdüm. Bir bina kallayam haşişkın Ankara birinin lalaş düzdüm. Barim amallar. Schwarzmann, תפסיק להרטיב לי את האוזן. מי תוכל עוזר? אני. אבל עכשיו אני ראש העיר. כי ראש העיר מת. טומטם! מה? די, שוורצמן, אתה מרטיב לי את האוזן, הוא במילא לא מבין מילה בעברית. באמת? כאלה בגדים וכזה טמבל? ואם אני אגיד לו למשל, שלום מטומטם גדול, הוא יגיד לי תודה רבה? אל תהיה בטוח. מה זה? מה זה? אני אגיד לך מה זה. זה האיש שמנסה להתנקש בחיי. האומנם? כן. האם יצליח השגריר הטורקי להתנקש בחיי ראש העיר, או שמה יצליח עוזרי לקצר את חייו של שוורצמן? בהמשך יבוא. בוקי נאה, הכתב הפלילי של ה-ICD, אתה יכול לשתוק, אפילו להצטרף, אתה יודע מה, למנזר השתקנים. אבל אנחנו ניפגש בעוד חודש, במוצ"ש חדש. שבוע טוב. הפלא ופלא. כל הכבוד לג'קוזי הזה. מה זאת אומרת? אני לא האמנתי שזה יקרה לי. שמה יקרה לך? סוף סוף יש לי ביצים קשות. עמנואל? הצטרפתי ליחידה סודית במנזר השתקנים. בשנות ה-60 זכו ג'ימו. כבד את אביך ואת אמך, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. רק רגע, לא יכול לעבוד בצורה כזאת. זה יותר מדי מהר. בחיית רמבק, אני לא יכול לבזבז את כל הבוקר שלי על 10 הדיברות. אז אולי מספיק רק 9. מה פתאום? 8. מה קרה לך? 7. שום דבר. 6. מה אתה מתחיל? 5. לא. 4. 3. 2. שום דבר. 1. לא. 0. מה עשית לי? איך אני אחזור הביתה? בטרמפ, מה, אני אחראי על ההסעות? יש מוצ"ש. מוצ"ש שמח לכם. אנחנו שמחים שוב להיות איתכם אחרי הפוגה קלה. ולי תמיד בהתחלת תוכנית יש בעיה. עם מה מתחילים? כי לסיים תוכנית זה באמת לא בעיה. תמיד אפשר להגיד איזה משפט חכם כמו... בחוגי השעון מראים שהסתיימה תוכנית. זה נכון, אבל איך להתחיל תוכנית? זה פשוט. מה זאת אומרת פשוט? מתחילים את התוכנית. אתה צודק. כבר יותר משנתיים שאנחנו משדרים לכם את מוצ"ש, ואף פעם לא בדקנו באופן רציני
מה דעתכם על התוכנית שלנו? מה אתם אוהבים? מה אתם חושבים? טעון תיקון? ולכן החלטנו להזמין הפעם לאולפן, לפאב שלנו, משפחה ישראלית ממוצעת, כזו שהרגלי הצפייה שלהם, כמו של רובנו. הם נמצאים איתנו, שלום לכם. שלום. הם נראים לי מוכרים. גם אתה נראה לנו מוכר. תפסיק לפצח גרעינים, בסדר? תפסיק את הגרעינים! תראה, קח בוטנים. אני רציתי לשאול אתכם... אני אשאל אותך, מה אתה חושב הביא אותנו לתוכנית שלך? מה הביא אתכם? טקסי ספיישל. איך הבדיחה? גנבנו אותה מהגשש. סבתא, איך מוצא חן בעינייך פה? זה ממש נפלא, כל כך מזכיר את הבית, את הטלוויזיה בבית. מה פתאום, סבתא? הטלוויזיה בבית הרבה יותר צבעונית. הוא שאל אותך. שמע, אנחנו גמורים על התוכנית שלך. יופי. ממש תוכנית עשר. מה זה, הקלטנו את כל התוכניות מהתוכנית הראשונה. כמה תוכניות יש לכם כבר? מה, יש לנו כבר שתיים. כי הם פשוט מקליטים את הכל על אותה קסטה. אני חושב שאולי נתחיל. רגע, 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 רגע. אתה הזמנת אותנו לשאול מה חסר בתוכנית, נכון? אז אנחנו רוצים להגיד לך מה חסר בתוכנית. קודם כל, לא לומדים שום דבר מהתוכנית שלך. אין, צחוק זה לא כל החיים. מה אתה חושב? צריכים גם תרבות. נכון, והמרואיינים שלך. מה איתם? אתה כל הזמן אתה שואל שאלות, הם עונים תשובות. למה שלא תנסה פעם להפך? אתה יודע מה ממש חסר? שיר השבוע, זה ממש חסר. אנחנו חיברנו במיוחד, יש לי בת מוכשרת שיר שבוע לתוכנית מוצר. שמע. 1, 2, 3, 4. אחרי יום ראשון, ביום שני, ויום שלישי, ורביעי, וחמישי, ויום שישי, ורק אתה לא בא. כולם! לא, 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 שאני מיואש הכל כך. פשוט השאיר אותי חסר לשימה. אתה יודע מה עוד חסר לכם? ממש חסר לכם. חיקויים. לא, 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 זה לא... חיקויים עושה את התוכנית על רמה. תסלח לי, אתה ראית פעם תוכנית טלוויזיה בלי חיקוי טוב של שמיר, פרס ורבין? בדיוק. זה לא חוכמה גדולה לחכות את שמיר, פרס ורבין. חוכמה, מה הם אומרים? מה הם אומרים? הם יודעים מה הם אומרים. הם אומרים, מדברים, אומרים. תשמע עכשיו טוב. תן להם חיקוי של שמיר על אופנוע. עכשיו תן להם דוד לוי על אופנוע. עכשיו שמע דבר שלא האמנת שיכול בכלל להיות. תן להם את שמיר, דוד לוי, פרס ורבין על אופנוע. איך זה נשמע לך? זה הכל בדיוק אותו דבר. בטח, זה אותו אופנוע. טוב, אנחנו באמת הבנו את העיקרון. עוד שנייה אחת, שנייה אחת, שנייה. סבתא רוצה לשיר. לא, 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 זה כבר יותר. מה? היא מאוד מבוגרת, זה יכול להיות שזה שירת הברווז שלה. תן לה, זה שר אלוויס גדול. אני רוצה להקדיש לך, מר אתגר, שיר של אלוויס פרסלי. Are you lonesome tonight? את סתר. שנייה אחת, מה שעוד חסר לכם, ממש, דבר אחרון. מר אתגר, דבר אחרון. חסר לכם משפחה כמונו. יש לנו משפחה בתוכנית. ראינו אותם, אלה תרבותיים, אינטליגנטיים. אנחנו מייצגים את המחנה המשותף הנמוך ביותר. מה עושים איתם? תוציא אותם מהר מפה. הם לא רוצים לצאת, לדעת. תכניס מוזיקה. זה רעיון מצוין, אמא.
נגמרו הבטריות. והאורחים הבאים שלנו באולפן הם שלוש מדוזות שהביא לנו דוקטור אהוד שפניאר, ביולוג ימי מאוניברסיטת חיפה. אני מבין שהן קטנות במיוחד, אלה גורי מדוזות, אה? כן. עד שום עין בלתי מכוונת, בזמנך החופשי עוזרי, אל המטרה, אש! מה הולך, עוזר? נפתחה לי העין המכוונת. מה אתה אומר? בחיי שוורצמן, כל פעם שאני עוצם את העין הבלתי מכוונת, נפתחת לי העין הבלתי פתוחה. שוורצמן, אני רואה! אני רואה, I can walk, I can walk! בסוף אתה תהיה ווקמן! עכשיו שטויות עכשיו! את שום מים בלתי מכוונת? בזמנך חופשי, אל המטרה, אש! כל הכבוד, עוזרי, אתה מתקרב מאוד. יש לי הצעה, אתה יודע מה? תלך על העגבנייה. הבנת את זה? הנה, קח עוד חץ, את שום מים בלתי מכוונת? בזמנך חופשי... סליחה, אני לא רוצה להתערב, אבל מה שאתם עושים זה בניגוד גמור לאמנת ג'נבה. השגריר, אנחנו לא עובדים עם אמנת ג'נבה, אנחנו עובדים עם מוניות הראש פינה. תשב אם אתה לא רוצה לחטוף חץ בבטן, תאמין לי. אלא אם כן, אתה תגלה לנו מי אתה ומי שלח אותך. זה לא ילך, שוורצמן. כבוד ראש העיר, אני עובד בשיטות הטורקיות, תאמין לי. תראה, עוזרי, אם זה לא הולך לך עם עגבנייה, נחליף את זה לאפונה. תקשיב את זה! אני מוכן לדבר. מוכן לדבר. אני לא מצלם, מצלם לרבה. מצלם לך, ולכן חייתי, וזה בעש פרטי. בלש פרטי? מה אני עמום? אשתי שכרה אותך כדי לבלוש אחריי ולשלוח לי מכתבי איום? מה? וכל זה בגלל שהיא חשבה שלי ולעובדיה יש רומן? שטויות, מי היה מאמין לדבר אידיוטי שכזה? כל העיר? מה? כבוד ראש העיר, כולם יודעים שלך ולגברת שדיים, גברת ספרירה, יש רומן? קשקוש, אני בחיים שלי לא בגעתי אפילו בזבוב. הלו, כן, משטרה. כן, כן, הוא כאן. זה בשבילך. מי זה? הזבוב. אשתך. הלו. כן, בתיה. מה? מה? איך זה קרה? מה? מתי זה קרה? מה? מה קרה, עובדיה? אמא של אשתי... הלכה. באה. לגור אצלנו. בצמח פסטיבל האהבה פסטיבל הג'אז עדיין לאלת מבניין יש גם פסטיבל היין ברשלץ אצל ניצן הבובות בירושלים ובצפת כלי נשיפה פאפה פסטיבל סטטים ישניים בבירה ובחיפה פסטיבל הצחוק בטבריה בחיפה לשם שינוי פסטיבלים יש בסריה כי מולאב רוצה סיכוי באקו יש פוקליזה ומפגן של תיאטרון ראש עיריית חולון בקריזה יש מימון אין רעיון בונה שיר וגם נרקודה אין שום צורך לעבוד Opa, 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 opa.
זיה, זיה, לא נזיה, זיה, זיה, פנטזיה. ובתום הפסטיבלים גם אתה וגם אני child's future depends on you. Without affection, without love, the only thing he's going to give back to the world is hate and violence. But if you give him love and affection, one day he's going to give it all back to you and the world in which you live. עם התרבות ערוצי הטלוויזיה אצלנו, אנחנו צפויים גם בשנה הבאה למתקפה של פרסומות באפריל בשנה הבאה. Too many artificial colors in your dog's food? There are no artificial colors in New Nature's Course. הזכרת קודם את ג'ון קליז, גם בפסטיבל הזה האחרונה. כל השאר מתרחש כמו סרט סייד מובהק. כן, עם הרבה הומור והרבה סקרנות, ורק בסוף בעצם מגלים לנו למה התכוונו. Have a break. נדמה לי שחלק חשוב בפסטיבלים האלה או בסך... Found this in your dressing room. Whose is it? I said, whose is this? It's mine. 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 ויש גם פרסומת כזו למען מטרה ציבורית בעצם, והיא מדברת על היחס לילדים, על החינוך של הילדים. כן, תשדיר. One day, he's going to give it all back to you and the world in which you live. מה שאתה מכניס אתה מקבל. בדיוק ככה. מה עם צ'רלי צ'פלין הישראלי? הוא התחרה שם בפסטיבל? צ'רלי צ'פלין הישראלי, אפשר לראות אותו. עומדים בתור בדואר, שבועיים סך הכל ביטוח לאומי ביטוח צד שלישי הגעת היום ראשון, נכנסת היום שישי שולח צוואה, יו, מה נעשה היום? היום אפשר למות באוטו האדום אפשר לישון בתואר, יש תא לכל אחד ויש גם רום סרוויס, ללילה מיוחד מברן דחוף לחול, כנסה בנקודה שגר עכשיו בדואר, שתי דקות בכפר סבא היחס כאן אלינו, אדיב ומפתה מחליפים לנו כל בוקר, תסקי עוד בפה בעשר התעמלות, אחרי זה שוב קוסטה ובצהריים, ברוך מטאטה ברוך מת? טאטה כמובן אפשר לשלוח מכתב רשום לשביל שירוץ להוציא בדואר ויעמוד שם כמו דביל הטלפון שבור, אך יש הסימונים בעיר אין חנייה ופה יש כרטיסים אתה חוטף רפורט, קבל אותו רשום תעמוד בתור כמו טמבל, תשלם אותו כמו כלום מוציא את האקדח, יורק, עולה אבוד, דופק עוד שתי יריות ממש מתור בלבול את האישה שלחתי בפקס להבראה נו! הגיע די מהר, קצת יותר שטוחה בדואר יש הכל עד 120 צריך רק את הבריאות והאריכות, ימים מה את אומרת? המהפכה המיותרת אותו צ'אפ ושינוי הדרך יאללה ביי תראות זהו עד כאן מוצא של הפעם תמיד בסוף התוכנית יש לי אותה בעיה איך לסיים את התוכנית
כי להתחיל את התוכנית זה ממש לא בעיה, תמיד אפשר להגיד איזה משפט חכם כמו... מחוגי השעון מרים שהיא מתחילים את התוכנית. זה נכון. אבל איך מסיימים את התוכנית? אותו דבר, אבל להפך. זה רעיון טוב, אמנואל. להתראות במוצא שבא. מה אמרתי? אמרת לכתוב? כן. את כל העשר? הכל. יצא יפה? יצא בומבה. טוב, עכשיו אתה מוכן ללכת ולמסור אותם לעם? מוכן, מזומן. טוב, קח את לוחות הברית בזהירות רבה, ורד למטה, תעשה לי טובה בזהירות, למה זה שיש איטלקי. בסדר. ארבע, שלוש, שתיים, אחד... איך זה קרה עכשיו? לא יודע. לסמוך עליך. הייתי שולח את זה בפקס?